אבל מה שיותר מעניין זה שאז אתה היית משק דעת, היית בא, נותן לנו הרצאות כאלה, משעממות על חנוכה וכאלה. זה לא היה משעמם, חייב לומר, זה היה מאוד מעניין. בסדר, אז נבקש מהם שיורידו את זה בעריכה. לא, אין בעיה שיגידו שישאירו את זה בעריכה, אבל זה היה מעניין. אוקיי. ואני הייתי, אתה יודע, חילוני, מסורתי, בגדול שמרתי שבת, אבל לא הרבה מעבר לזה. נכון. מעניין שאחרי 10 שנים אנחנו מפגשים בעצם פה, אולפן הידברות, כשאנחנו קצת... ניפוך תפקידים. כן, ניפוך תפקידים, נהפוך הוא. נהפוך הוא.